ב-40 שנותיי כרופא שיניים, וצילמתי, אני מניח, אלפי צילומי רנטגן, מעולם לא זכיתי לצלם רימון, ולגלות שהוא בעצם לא רימון, אלא שהוא פעמון. אלי מתקשר אליי, ואומר, תשמע, יש משהו נורא מעניין שמצאנו, תוכל לעזור לי לפענח משהו שמטריד אותי. אמרתי לו, כמו מה? אומר, אם תצלם אותו, אז אתה תבין. כשזזתי את זה, שמעתי צליל הפעמון, ואז אמרתי, זה פעמון זהב. אנחנו נמצאים פה בתוך תעלת הניקוז מתקופת הבית השני, שנמצאת בצמוד ליסודות הכותל המערבי. מעלינו הרחוב של ירושלים, שמתחיל בבריכת השילוח בעיר דוד ועולה לבית המקדש. בתוך תעלת הניקוז הזו נמצא אחד הממצאים הכי מדהימים שנמצאו בעיר דוד. פעמון זהב טהור. מי יטרח לעשות עבודה כזאת, לסגור ענבל שמשקשק בתוך רימון? בספר שמות פרק כ"ח מתוארת גלימתו של הכהן הגדול, ובאחת מהפסוקים רשום שם פעמון זהב בתוכם. והייתה מחלוקת בין רש"י לרמב"ן, מה המשמעות של בתוכם? פעמון הזהב נמצא בין הרימונים או בתוך הרימון? יש לנו מכשיר רנטגן במרפאת שיניים ופילמים שענה על גודל הממצא. אלי אחוז התרגשות אמר לי, תשמע, יש פה משהו מיוחד. כשהוא סיפר את זה, לא ידעתי מה כל כך מיוחד. אבל באמת, הקטע שאתה רואה בפנים שזה לא רימון, אלא שזה פעמון, זה עמם אותי. זה גם באמת רימון, משום שיש לו כותרת, ובתוכה תקוע כן, החישוק הזה. אם תקרא את הרמב"ן שוב פעם, תראה שהוא מדבר על כותרת שהיא לא נפתחת. בדיוק. שזה מה שיש לנו פה. הנה, כי הרימונים חלולים ועשויים כמין רימונים קטנים שלא פתחו פיהם, והפעמונים תמונים בהם. נכון. והנה לך הפעמון נכון. שתלוי. הכהן הגדול בכל שנה ביום כיפור היה נכנס לקודש הקודשים. ואם פעמון הזהב היה על גלימתו של הכהן הגדול, זה החפץ היחידי שיש לנו היום שאנחנו יכולים להגיד שהיה בתוך קודש הקודשים מלפני 2,000 שנה בתקופת הבית השני. אחרי יותר מ-1,000 שנה המחלוקת באה לפתרונה. עיר דוד, כאן הכל התחיל.